אחת מכל חמש משפחות חיה מתחת לקו העוני. יש 30 ילדים בכיתה, 28 שילמו, 25 שילמו, רק הם יוכלו. נתוני העוני שמפרסם היום הביטוח הלאומי מדברים על יותר ממיליון ושבע מאות אלף עניים בישראל ואחד מכל שלושה ילדים. אלה המספרים. מיילים לילדים נזקקים בכל הארץ. אנחנו היום ממיינים את זה לבתי ספר. כל בית ספר מקבל לפי המידות שהוא ביקש. אנחנו נפתח את כל המיילים, נחלק את זה לפי מידות. לילדים נזקקים שלא יהיה להם קר בחורף. אנחנו מאוד מאוד מודיעים לקרן מאירי בתרומת מיילים חמים לחורף. יש לנו פה ילדים שזקוקים לזה. יישר כוח, תזכו למצוות ותמשיכו לעשות עוד הרבה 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 להעניק נתינה לילדים שלנו. תודה רבה.